מדי שבוע, במוצאי שבת, כולל במוצאי שבת של יום הכיפורים, מתכנסים כמה עשרות מתושבי אשקלון להפגנה שקטה שמטרתה תמיכה במשפחות החטופים וקריאה להשבתם. זוהי הפגנה שקטה, אך זוהי גם זעקה רועמת. למרות שאנשים אינם מחזיקים כרזות פוליטיות, אינם משמיעים דעות פוליטיות, ואין שימוש במערכת כריזה. המפגינים רק מחזיקים דגלים, עונדים את סיכת החטופים או את שרשראות הדיסקיות של הלב בעזה, עומדים בשקט כשבידיהם תמונות של החטופים ודגלי המדינה, וכך עומדים חצי שעה מדי מוצ"ש. בשבת השנייה להתכנסותנו השתתף גם איציק הורן, אביהם של יאיר ואיתן הורן, החטופים מכפר עזה, ודיבר מדם ליבו על תחושת ההפקרה ובמידה רבה השכחה. אני מארגנטינה, ואני לא מאמין שאחרי שעברתי דיקטטורה צבאית, פיגוע בבניין השגרירות, פיגוע בבניין הקהילה היהודית בארגנטינה שממנו אני ניצול, עלינו ארצה, כולנו, כל המשפחה, כי אנחנו משפחה ציונית. הבאנו למדינת ישראל כי זאת מדינת היהודים וזה המקום הבטוח בשבילנו. אני נמצא פה כבר שנה. תעשה תמונה? אני כבר לא יודע מה לעשות. וכל פעם שאנחנו עומדים אוטוטו לחתום על משהו, פתאום קורה משהו, אנחנו מורידים את מישהו, אנחנו מחציצים את מישהו, אנחנו מוצאים שאנחנו נזכרו בציר פילדלפי אחרי 10 חודשים. ועכשיו יש לנו המלחמה הצודקת בצפון, אבל הנה, שכחנו מהחטופים, אז מתי נוציא אותם? כאילו, אני מדבר בשמי, אני בדרך כלל נמצא בבגין, היום אמרתי, אני אגיע לאשקלון, כן אותנו, שום דבר. והנה, עכשיו לא אומרים שום דבר על הפרק, שום דבר. בשבת הרביעית, באמצעו של חג הסוכות, ניצבנו המפגינים, ליד סוכת החטופים הריקה, שבתוכה עומד כיסא צהוב וריק. כמו כן, השתתפו באירוע גד סובול ורעייתו יעל, ששני נכדיהם התאומים, זיו וגלי ברמן, נחטפו מקיבוצם כפר עזה, ועדיין נמצאים בידי חמאס. יעל וגד דיברו על הכאב, וסיפרו כמה חשובה להם השתתפותם של האנשים ותמיכתו של הציבור, במשפחות החטופים. אנשים יקרים שאכפת להם ובאים לחזק אותנו, כי אנחנו בשנה קשה מאוד מאוד, אנחנו צריכים את העזרה הזאת עם כולם. ומאז יש רק דבר אחד שאנחנו מבקשים מכל מי שרק מטה אוזן, אל תשאירו אותנו לבד. ברגע שהציבור נרתם והציבור יש לו הרבה כוח, אנחנו מאמינים, אל תשאיר אותנו לבד. ביום ערב ראש השנה התקיים אירוע שרים תקווה, שם באמת נדלקו הרבה מאוד אורות. אולי האורות האלה יחדרו גם לאותן המנהרות הארורות, ואולי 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 נפתח היום איזשהו צוהר, אולי, שיביא את שני הילדים האלה, שהם כמו ילדים שלנו. ואת כל החטופים. שני החבר'ה האלה הם כמו ילדים, זה לא נכדים, זה ממש ילדים שלנו. ונזכה לראות אותם איתנו. יש לי חלום, יש לי חלום, שאני לא מפסיק לחלום. אני, איך שיודיעו שהם בבית חולים שיבא, אני לוקח את האוטו ואני רץ, לא מעניין אותי שום דבר. אני רוצה להיות בין הראשונים שמחבב אותם.
ואני מאוד מאוד נרגש ונפעם, כמו יעל, עליכם שבאתם. כל התכנסות מסתיימת בשירת התקווה, המבטאת גם את תקוות כולנו לשחרורם המהיר של כל חטופינו מעזה. להיות גם חופשי, להוצא.